שלום לכם וברוכים הבאים לשידור החי של ערוץ טוב. אנחנו ביום ה-41 של מלחמת חרבות ברזל, במה שמתחיל להסתמן כמו שגרה ארוכה שתלווה אותנו עוד שנים ארוכות. כוחותינו ימשיכו לאכלס את רצועת עזה עם או בלי התיישבות יהודית. ככה הדבר הזה נראה לטווח הארוך. וללא שיהוי נוסף, אנחנו נאמר בוקר טוב למזרחן, דוקטור מוטי קידר, שלום. תשמע, אנחנו מתחילים את היום הזה עם, אתה יודע, כמידי שידור שלנו, עם קריאה לצופים שלנו, להצטרף אלינו למשימה שלקחנו על עצמנו, להעניק הסברה בקול יהודי צלול וברור לעולם. אנחנו מייצרים כאן את התוכן, מביאים אותו לתרגום, מפיצים אותו הלאה, וזקוקים לעזרה שלכם, לתרומות שלכם, כדי לקיים את המפעל הזה. אז מוטי, עוד מעט נדבר על מה שקורה בעולם הערבי, אבל קודם בוא ניתן כמה מילים לנותני חסות. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי-לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו. אז קדימה, צופים וצופות כאן של ערוץ טוב, אתם כבר מכירים את התכנים שלנו, בואו תעזרו לנו להעביר אותם הלאה לעולם. בואו נתחיל מגבול הצפון. תראה, אנחנו רואים את המתח שעולה שם, אנחנו רואים את התגובות המזדמנות של צה"ל, והשאלה שמקננת אצל הרבה ישראלים היא, האם התגובתיות של צה"ל דומה למה שהיה ביחס לעזה לפני המלחמה, מה שכונה הפגזת דיונות והפצצת מוצבים ריקים, או שמה כוחותינו מצליחים לאסף נזקים אסטרטגיים אמיתיים לקשירות המבצעית של חיזבאללה, האם ההפצצות שנעשות שם משקפות איזושהי תמונה מודיעינית שאפשר להניח שיש אצל כוחותינו, או שזה פשוט מין תגובה אוטומטית כזאת כדי לשקט את דעת הקהל הישראלית? לא, אני רוצה מאוד לקוות שצהל לא פועל לפי הכותרות בעיתונים, אלא שהוא פועל על פי שיקולים של הערכת מצב, עם דירקטיבה אזרחית. זאת אומרת שהדרג האזרחי שולט בצבא. הדרג האזרחי כנראה לא רוצה מלחמה בשתי חזיתות, תמיד עדיף לעבוד על חזית אחת, ואפילו אולי מנצלים את העובדה שחיזבאללה ואיראן לא נכנסים לעניין, בגלל שחמאס נכנסו לזה שלא על דעתם, ופועלים בעזה ביתר, הייתי אומר, קור רוח, מאשר הם היו צריכים לעשות שם פעולה מהירה כדי להתפנות לצפון. זה דבר ראשון. דבר שני, לטפל בלבנון, זה פי אלף יותר קשה מאשר ברצועת עזה. בגלל כמה הבדלים. דבר ראשון, רצועת עזה שטח מישורי, לבנון שטח הררי. בשטח מישורי יש אולי יתרון לטנקים, בשטח הררי אין להם יתרון. הם צמודים לוודיות, צמודים לצירים, הם הופכים להיות למטווח ברווזים. דבר שלישי, בעזה התשתית היא חול, אתה יכול בקלות לחפור לתוכו, להסתדר וכו'. בהרים התשתית היא סלע, ומה שחיזבאללה עשו, הם חפרו בסלע. הרבה יותר קשה לטפל ביעדים חפורים בסלע, מאשר ביעדים חפורים בחול. ולכן כל התמונה של הטקטיקה, של איך שאתה פועל בלבנון, שונה לחלוטין ממה שקורה בעזה, ו... מכיוון שצהל בנוי על טנקים ולא על טרקטורונים, לא ברור לי עד כמה הוא יודע לעבוד בשטח הררי. נכון, ודאי, יש כוחות קומנדו ושכון, אבל חיזבאללה בשטח שלהם יש להם יתרון גדול מאוד, כי הם מגינים, המתקיף תמיד הוא חשוף, הוא רץ בשטח. בתקופת שליטת צהל ברצועת הביטחון, ראינו שהטנקים שיחקו תפקיד משמעותי, גם במתווה הררי הזה, או שאתה אומר שזה היה קוסמטיקה בלבד. הטנק הוא טוב למגננה, גם כן אם הוא לא חוטף יותר מדי קורנטים. הטנק לא טוב למתקפה בשטח הררי, כי הטנק בשטח הררי עלול כל הזמן להתהפך, בגלל הצורה שלו, בגלל המשקל שלו, והוא לא יכול לתמרן, או בקלות כמו שהוא עושה את זה בשטח מישורי. אז נכון, שטח בנוי בעזה הוא לא בדיוק שטח שמתמרנים בקלות, אבל עם D9 מקדימה, אתה מתמרן בו לא רע בכלל.
אוקיי? תשמע, אחת התמונות האיקוניות של החזית הצפונית במערכה המסוימת הזו, זה משהו שלא ראינו אותו בהתפתחויות של העבר, של התלקחויות עבר מול חיזבאללה, וזה התמונות שהם מפרסמים מפעם לפעם של הלוחמים שלהם, של הקצינים שלהם, של המחבלים שלהם, תמונות פוטוגניות כאלה על כל הרוג והרוג, זה משהו שלא ראינו בעבר. איך אתה מסביר במישור התרבותי את השינוי הזה? בעבר היינו שומעים דיווחים על כך וכך מחבלי חיזבאללה שנהרגו, והאויב היה שותק, או שלפחות התקשורת שלנו לא הייתה מתווכת את המסרים. איך אתה מסביר את התופעה החדשה הזו? חיזבאללה מזה שנים עובד על נושא האמינות. אמינות ואמינות ואמינות. אם אנחנו אומרים משהו, אנחנו מתכוונים לזה. וחלק מבניית האמינות זה שקיפות מלאה במה שנוגע לפצועים והרוגים. אוקיי, אז עכשיו אני חוזר לשאלה שאיתה התחלתי את השיחה על גבול הצפון, לגבי האיכות של הפגיעות של כוחותינו במטרות חיזבאללה עד עכשיו. לפי ההתרשמות שלך, האם, אתה אמרת קודם, הם עובדים לפי תמונה מודיעינית ולא לפי דעת הקהל, האם כשאתה קורא את המקורות הגלויים בעולם הערבי, האם חיזבאללה מלקק פצעים כלשהם, או שהתקיפות שלנו הן קוסמטיות בלבד? ומה שאני שומע, אז תוקפים גם יעדים, למשל מחסנים. אבל כאן יש בעיה קשה, לתקוף, למשל, מחסני טילים. המחסני הטילים של חיזבאללה הם לא בשטח, אלא הם, אני אראה לך מה שהם מה שם היו עושים, כבר שנים עושים את זה. נגיד, לוקחים שטח של 30-40 דונם על יד עיר, חופרים למטה, לא יודע, 30 מטר, לתוך האדמה, עושים חניון 8 קומות, על כל השטח. מגיעים לקומה 0, עושים שם חנויות סופרמרקטים, קומה 1, 2, 3 משרדים, ועל כל הקומפלקס הזה בנויים כמה רבי קומות עם דירות. וככה אתה, בקומפאונד אחד, יש לך גם חנייה, גם חנויות, גם משרדים וגם דירות. וזה משהו ענק, עם כמה וכמה מגדלים. איפה העניין? מתוך החמש קומות של החנייה, שלוש זה חנייה אמיתית, והשתיים העליונות זה מחסן טילים, כן. של חיזבאללה. מחסן טילים, שהם אפילו יכולים לראות אותו, לראות את הטילים, מחלונות שנמצאים במרתף הזה. זאת אומרת, כן. שאם אתה רוצה לפעול כנגד מחסן הטילים הזה, אתה צריך להפיל כמה וכמה גורדי שחקים מלאים דירות ואנשים. זה מדהים מה שאתה אומר, כי אם אנחנו מדברים על תופעת המגן האנושי, כתופעה שכיחה בלוחמה הערבית נגד מטרות מערביות, או כשיטה לגיטימית ביניהם בהתגוננות שלהם, אז הם ממש הפכו את זה לשיטה בקנה מידה שמאפשר להם, או מזמן אותם, להשקיע סכומים לא מבוטלים בבינוי, אתה יודע, עם הבינוי הצבאי של צהל, משכלל את המוגנות אל מול המיקום האסטרטגי, וכן הלאה, אצלם הם ממש מביאים את האלמנט של המגן האזרחי האנושי כשיקול בבינוי הצבאי שלהם, ממש על השולחן. הם הפכו את השימוש בבני אדם כמגנים אזרחיים לאומנות. תודה רבה על הרעיון. מה היה קורה בהסברה הבינלאומית אם כל העולם היה יכול לצפות בשידורים של ערוץ טוב? זה הזמן לתת לתוכן שלנו להיות כוח חלוץ, לפרוץ את גבולות הארץ, להגיע לתפוצות ולשמש את ישראל כתוכן הסברה עמוק ומנומק בזווית יהודית. רק דיבור יהודי אינטלקטואלי עמוק, שלא פוחד להגיד את האמת בזמן אמת ובמגוון שפות, יחזק את הקול היהודי-לאומי בעולם. אנחנו צריכים את התמיכה שלכם לעזור לנו לנצח במלחמה הכי חשובה ובעזרת השם האחרונה שלנו.